cut. אז מה קורה חברים, כאן זה בסרטון חדש, והיום אני הולך לעשות אחרי הרבה זמן שלא עשיתי סרטון. אני הולך לנסות לעשות היום. טוב, אז בינתיים בוא ניקח את שלי ונתחיל לשחק. אז אוקיי חברים, עכשיו אנחנו נשחק בזוג, כי יש לי קווסט כזה שאני צריך לעשות בזוג. אני צריך לנצח 2 משחקים, ואז צריך לנצח 2 משחקים, ואז אני עושה את זה, ואז אני מסיים את הקווסט, 2 ניצחונות. חברים, בבקשה, יש לי מטרה, וזה להגיע ל100 סאבים. יכול להיות שאני אנסה לעשות לייבים של פורטנייט, או לייבים מהמחשב של רוקט ליג, וזה פשוט, אני עדיין לא מוכן לזה. נגיד איתמר, לא אציין את שמו, איתמר עקף אותי בסאבים. למרות שאני לא איתו בתחרות, אני לא נגד אף אחד בתחרות. לא תחשבו שאני תחרותי אוהבות, משהו כזה שעכשיו הצאתי. אל תחשבו שאני תחרותי אוהבות. שלא תחשבו שאני אבתי אבות, בסדר? ברה טוב, ואני לקחתי את פייפר, ויש לי את הגאדג'ט, אני לא יודע כל כך להשתמש בו, אבל סבבה. מה? טרה, וואי איך אני מת על טרות. אמרתי את זה כבר, אמרתי את זה. But the chink for the pom-pom. איה, מה? אני גרוע. זה מגיע סאב ולייק. זה מגיע סאב ולייק. תפקה. לא אוהבים אותך. לכי, סימיקס. טעות, לא סובל טעות. שכחו מה שאמרתי. גיילים אני אוהב. הנה טרה, לא זאת אין. יש שם טרה, אני אומר לכם, יש שם טרה? לא, זה בואו. יהיה איפשהו טרה, חייב לי טרה. לא, זה כל טרה. הוא הרביץ לי. זה פשוט שהמקפיצה של גייל, עכשיו מקפיצה קצת. מה זה? אני לא בכיתה ח', אל תדאגו. אני לא כזה גדול, אני בכיתה... היי. You done for me, אני סתם הלכתי לקנה לא שוב גילת You done for me, You done for me, You done for me, זה סיום. Dancing ready קנדרה. אמרתי לכם אני אוהב גיילים. גייל זה בחור טוב, הוא יודע לפרגן. יו אני ממציא מילים ואני אפדח את עצמי. יו חכו שנייה. חברים איזה פס. אני
חברים, תקשיבו, תסתכלו. דניאל 499 גביע. אוקיי. אנחנו משלמים את הסרטון קדימה. לפחות גביע אחד שאני אעלה. לא אכפת לי. אפשר לגביע אחד. לפחות שאני אעלה 3 גביעים, 4 גביעים, 5 גביעים, 10 גביעים. והיה מדויק. עוד שנייה וזה נגמר. עושה פדיחות. עוד שנייה וזה נגמר. עושה פדיחות. עוד שנייה וזה נגמר. עוד פעם עושה פדיחות. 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 עוד הגבר מודה, אני שר, בלה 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 בלה, אין לי כוח. לא, לא מאמין. איזה ילד. איזה בן אדם. What you fucking girl. דעי פינקי בי, אח. זה מוריד לי גביעים? זה בסדר. רנגי סווים. אוקיי, אני ברנגי סווים. רנגי סווים. I wanna fly. Baju, masalah. הזמין אותי, לא, חשבתי שתגיד הזמין אותה, אבל לא! מה? שלי. אז כמה זה לנצח אותם, אם אני לא אנצח אותם. טוב, אני לא יודע מה יקרה. אבל אני חייב לסיים את הקווסט שלי, אני צריך לעשות דמאג'. קדימה, דמאג' ביג'ונג. קדימה, דמאג'. איי, הוא ג'פט. Pana kumbaturai anani quest uslam nanani bambare nature nandarina בנשים לליון שלי, ליון מה זה? איך אני עושה עם קווסטים כזה מהר? כמה נקבלים פה? כמה? בסדר, אני נצליח. אנחנו צריכים לנצח, חברים מוס. טמבטודי, טמברם. אם חצו על הלייק ולסאב, זה באמת עוזר. אני באמת כל פעם מנסה לעשות שידור חי מהמחשב, לנסות כל מיני דברים. אבל הסודות שמורים אצל איתמר. רשמו לו לערוץ. וכמובן לי. קמברורי. רשמו לאיתמר. רשמו לאיתמר. איתמר, לא יודע מה נשאר. איתמר. דבדורי, טנדרן, ונדטורי, טמברם, פנדפונדה, פנדטודה, לא! מה אני עשיתי? מה?
היום מנגד עיניך, לבד לא נסתר. פמבה דודי, פמבה דמבה. 3 שניות. כדי ותכם לרגות. בקו, לא מספיק לטיפו. בוא תסגרו אני. קאול, עובד משחקים קאול. טמבה דודי, טמבה דמבה, טמבה דמבה. טמבה דודי. Tambah today, tambah. Dream of hope, we need to give me the little better thumbs up, baby. Not a bit to camera, baby. Slow, I got a finger in the shush. טוב, נמשיך. נראה לי... בבקשה שנסיים את הקריאה. הרסת רק 2. איזה המוות הזה? אישור נגיד, בסדר. חברים, אז כאן נגמר הסרטון, תחצו לייק ולסאב ולפעמון. 2, ואל תשכחו. go! אין לי מה.